כיתה ח', המורה רחלי מעיפה אותי מהכיתה ואומרת לי משפט שעד היום לא יוצא לי מהראש. רואי, אתה לא תצליח בחיים שלך. אני שואל אותה למה. היא אומרת לי, פינג פונג זה לא מקצוע, תתחיל לעשות שיעורי בית וכבר תשקיע בלימודים. יצאתי מהכיתה ופרצתי בבכי שבחיים שלי לא בכיתי ככה. והיום בשעה 2 בצהריים אני יושב ליד זאתי שמנהלת את הרישום למחנה קיץ שלי. והיא מקבלת שיחת טלפון. אני אומר לה, אולי תביא לי לענות פעם אחת. מתוך 100 שיחות שהיו באותה שעה, אני עניתי. ונחשו מה? עונה לי לטלפון מישהי בשם רחלי. אהלן רחלי, מה נשמע? מה קורה? הכל בסדר, רואי. אתה יודע שאני מכירה אותך? את מכירה אותי? כן, כן, אני מכירה אותך. הייתי המורה שלך בבית ספר. וואי, נכון, רחלי, עד היום אני לא אשכח